זהו שלט ההתחלה על כניסה לשביל אופניים בצומת חורשת טל. מה שמעניין זה שבדיוק לפני השלט יש מין משהו כזה שאופניים לא יכולים לעבור, גם שום כלי רכב אחר לא יכול לעבור, ולכן השלט הזה די מיותר. מצד שני, מי שמאוד רוצה יכול להיכנס. מכאן זה דרך, זוהי דרך אפר, אפשר להיכנס לרכב ואפשר גם, כמו שעשה הבחור שכאן, להיכנס. יש שלט, כן. פה, לא יכולת להיכנס משם באמת. כן, הנה גם כאן כל המכוניות נוסעות. באמת אין כאן שלט שאומר שאסור להם להיכנס. כן, זו קצת בעיה, צריך לתקן.